היי חברים, החלטתי תוך דקה אחת לנסות להסביר לכם מה זה NLP. הדקה יוצאת עכשיו. אז קודם כל NLP במשפט אחד זה שינוי של מחשבות, רגשות והתנהגויות דרך שפה, דרך שיחה. מה זה אומר שינוי מחשבות, רגשות והתנהגויות? יום אחד הייתי בהרצאה, קם מישהו עושה לי הלו וואו, אני NLPיסט. עושה לו באמת? איזה יופי, הוא עושה לי כן בוא רגע. ניגש אליו. איך שניגש אליו הוא אומר לי ראית? שיניתי לך התנהגות. אם עכשיו אתה מתעצבן, שיניתי גם רגש. NLPיסט או לא NLPיסט? ואז הבנתי שבהגדרה הזאת חסר משהו. חסרה מילה אחת. המילה היא אוטומטים. הרבה מהמחשבות, הרגשות וההתנהגויות שלנו הם אוטומטיים. לדוגמה, NLP יודע לעבוד מאוד יפה ומהר עם פוביות. פוביות, פחדים, חרדות. עכשיו, מישהו שיש לו פוביה ממעליות, זה לא שהוא שוכח להיות בפוביה, זה לא שהוא לוקח את המפתחות, לוקח את הפלאפון, הכל, יוצא מהבית, נכנס למעלית ואז הוא זוכר, יש לי פוביה. זה לא עובד ככה. פוביה זה דבר שהוא אוטומטי. ולכן אם אנחנו רוצים לעשות שינוי שם, בהתנהגות אוטומטית, ברגש האוטומטי, במחשבה האוטומטית, זה NLP. וכל אחד לקח את זה למקום שלו, יש כאלה לקחו את זה למחירות, יש כאלה לקחו את זה לתקשורת בין אישית, יש כאלה לקחו את זה לחיים שלהם, יש כאלה לקחו את זה לאימון אישי ולטיפול, וכל אחד לקח את זה למקום שבו הוא רוצה לשנות גם לאחרים וגם לעצמו. מחשבות, רגשות והתנהגויות. אז לאן אתם לוקחים את זה?